היי, שלום חברים, כאן עמית אופיר, ואני נמצא כרגע בהשקה של סירה חדשה של חבר צרפתי שגר כאן במוזמביק. ורציתי לשתף אתכם בחוויה המרגשת הזאת, כי עוד מעט אנחנו הולכים לפתוח כאן בקבוק שמפניה, ולהמליץ לכם בחום על הספר שלי לטייל בעולם ולהרוויח כסף. ביחד עם זה, הספר הבא, החלק השני בסדרה הזאת, חופשה לשלושה חודשים באמצע החיים. שני ספרים שישנו לכם את החיים ויאפשרו לכם לצאת לחופשות מתי שאתם רוצים, לעשות את זה בזמן שלכם ולהכיר ולגלות את עצמכם מחדש. אז אני אשאיר את הקישור לספרים כאן בתחתית הסרטון. תקראו, תיישמו, תמליצו, תשתפו עם העולם, כדי שעוד אנשים יוכלו ליהנות מהקסם הזה שיש לנו להציע. תסתכלו איזה כיף. Because Dona Teresa now is in water. Yeah. Dona Teresa זה השם של הסירה, אם לא הבנתם. אז טוב, אנחנו נתראה בסרטונים הבאים, ועוד מעט פותחים שמפניה. להתראות בינתיים. תמשיכו לטייל, צאו לחופשה, צאו מהמשרד, ותמשיכו לחיות. להתראות.